שלום לכל החברים הנחמדים, היום אנחנו ב-19 למרץ 2024 וזאת גלי לוסי, משאירה לכם סרטון נחמד לגבי ישראל, מה צפוי בגזרה הצפונית. אנחנו ניקח את הקלפים, קלפי לנורמנד, זאת הערכה, ואנחנו נפרוס אותם ונקבל תשובות, והולך להיות מאוד מעניין. תוך כדי נשאל אולי על כל מיני דברים נוספים, את הערכה אני שמה בצד. חוזרת למסרגה שלי הנחמדה, שאיתה אני יכולה להצביע. ניקח את הקלפים ונעשה את הפריסה. אז קודם כל אנחנו מערבבים את הקלפים, אני בודקת שרואים את הכל. רואים? הכל בסדר. בואו נתחיל. אז יש לנו את הגזרה הדרומית, 2024 תמיד אמרתי, הגזרה, ישראל, בואו נעשה סדר, ישראל עכשיו מתנקה, ב-2024 היא עוברת ניקיון מסיבי, הגזרה הדרומית, עזה, הניקיון הוא מהדיפ סטייט, אילומינטי, קבל וכל הדברים האלה, בעיקר מהדיפ סטייט, לכן עשו את מה שעשו, שזה לא מלחמה, זה בעצם מבצע צבאי של צבא ארצות הברית, שמנקים את ישראל, כי אנחנו הכוכב ה-52 של ארצות הברית, ואנחנו נפרוס קלפים היום ונראה מה צפוי לנו בגזרה הצפונית. שוב אני אומרת, הגזרה הדרומית נוקתה, אנחנו מתקדמים עכשיו לגזרה הצפונית, הים גם מתנקה, אין דבר כזה חות'ים, יש צבא ארצות הברית שמשוייך לנשיא הנסתר שהוא הנשיא בפועל והשם שלו זה טראמפ. הנשיא ביידן זה בובה, המקור כבר ב-17 לינואר 2020 הוצא להורג בכלא גיטמו. טוב, נתחיל. הרבה אינפורמציות. בואו נתחיל מה הולך להיות בגזרה הצפונית. אנחנו שואלים מה צפוי להיות בגזרה הצפונית בישראל. כמובן, מבחינת התושבים שחיים בצפון בעיקר, ובואו נראה. נפרוס, נקלפף, נערבב היטב את הקלפים. כשנרגיש אנרגטית שקיבלנו את הערבוב הנכון, אנחנו נעצור. ונתחיל לפרוס. הפריסות האלה תמיד מתקיימות בשלשות, אנחנו פורסים אותם בשלשות, קוראים אותם בזוגות. בואו נראה מה הולך לצאת לנו, ואנחנו קוראים סיפור, תזכרו תמיד שזה כמו סיפור בהמשכים. ברגע שאתם מתרגלים את הקלפים האלה, ספר הדרכה יש באמזון שלי, בעברית, באנגלית, גרמנית ועוד כמה שפות, גם ברוסית. טוב, נרצה, אנחנו נפרוס עוד כמה ונתחיל, בסדר? אז מה יש לנו מצפון? קודם כל, יש פה סודות בתוך המדינה שבאים לסיומות. שועל זה דבר מאוד ערמומי ומאוד חכם, הוא תוקף בחוכמה. זאת אומרת, מה שמנקה את המדינה, יש פה כמה פרשנויות על הקלפים האלה. מצד אחד, מה שהתנהל מתחת לאדמה, נכון, בסתר, איפה הקבורה נעשית? בתוך האדמה. אז אנחנו בשורה הראשונה. מה שהתנהל בתוך האדמה, יתנהל בסתר, יתנהל בשושו, במחשכים, סודות מדינה, דברים מתחילים להיפתח, כי זה הסוף שלהם, דברים מתחילים לצאת החוצה. יש פה משהו ששועל זה גם הדיפ סטייט שהיה בישראל, אז יש לי הדיפ סטייט בא לסיומות, בסדר? אנשים מושחתים הגיעו לסיומות, וגם במקביל צבא ארצות הברית, לא שהם מושחתים, אבל הם שואלים, הם יודעים לעשות את זה בעורמה, בחוכמה, בסתר, נכון? החוזה שלהם תמיד נסתר, כי ההר מסתיר כל הזמן. אז יש לי חוזים שיוצאים לכדי פעולה, והכובעים הלבנים, עוד מעט בטח יופיעו בתור הכלבים, הכובעים הלבנים מביאים לסיומם של הסודות וסיומו של הדיפ סטייט ששלט בישראל ועל כל המדינות האחרות בעולם. אני חשב שהנקודה הקטנה במזרח התיכון שקוראים לה ישראל, שהיא ממשל ציוני כוזרי של אנשים שטניים, סוגדי שטן, שלט בכל העולם דרך ארגוני החסמבה שלו. מה זה ארגוני חסמבה? תחפשו בטלגרם. עכשיו, אז יש לי חוזה שנגמר, יש חוזה חדש שהוא נמצא מאחורי הקלעים, יש לי חוזה מאחורי הקלעים.
מאחורי הקלעים, זאת אומרת, הוא נסתר. יש לי כובעים לבנים, עושים את זה בחוכמה, יש להם חוזה להציל את המדינה, והם מאוד חזקים במה שהם עושים, הם נמצאים בשטח כבר שנים, לפחות 5 שנים. אם מדברים על 5 שנים אחורה, שאנחנו נמצאים תחת שליטה של ארצות הברית מוחלטת, תחת הנשיא טראמפ. 5 שנים אחורה, יפה, זה מסתדר לי מ-2018, נכון? 2018 זה בערך השנים, כי ב-2018 ביבי כבר איננו, והוא הוחלף על ידי דמויות אחרות. בואו נמשיך לשורה שלישית. שורה שלישית מדברת, אנחנו עוד מעט נגיע לכל בצפון. הכל מתחבר עם הכל. שורה שלישית מדברת על חזון חדש מגיע, יש לי משהו מחול שמגיע, מה מגיע מחול, הכוחות הצבא ששומרים על ישראל ומנקים אותה, ויש לי שמחה, לא להרבה זמן, אבל משהו משמח וטוב. החזון החדש יוצא לאור, דברים חדשים יוצאים לפועל. זה קשור במידעים, זה קשור לחוזים שהם הביאו איתם לעשות. האמת מוצפת, האמת יוצאת לפועל, והאמת יוצאת באופן איטי לציבור. לא כולם יקבלו את האמת הזאת, זה בא בביקורות. יש אנשים שיוצאים מקילם, נכון, נחש, כי זה הסוף של הקבל. הדוב מרמז לי על אנשים שיש להם ניסיון רע ודברים שנעשים באיטיות כמהירות מהשטן, אז עושים דברים לאט. קו גורל מדבר על שזה הגורל של המדינה, הולכים לנקות את הצפון, מנקים כבר את כל המדינה. מהים אי אפשר לצאת, נכון? כי חוסמים ואוטמים את כל הגבולות של המדינה ומנקים אותה מבפנים. כשיש פה כ-800,000 אנשי אילומינטי, קבל, דיפ סטייט וכל מיני בבונים חופשיים, או בלתי חופשיים, תלוי איך רואים אותם, שכלואים בתוך המדינה ולא יכולים לצאת את הגבולות, וגם לא דרך המנהרות. כי מנהרות מפוצצות, כמה מנהרות היו בישראל בסביבות 2000. אנחנו בתור אזרחי ישראל לא אשמים בשום דבר, האשמה מוטלת ומופנית רק כלפי הבכירים בצבא, הבכירים, נכון? 7 לאוקטובר, זה הבגידה של אנשי הצבא, הבכירים בממשל, הבכירים בעיריות, הבכירים בכל מי שהיה, כל מי שדחף לקורונה, כל מי שהשבית את חופש האדם ופגע בו, הם חלק מהקבל, וכולם, כל אדם כמובן יענש על מעשיו בטריבונלים צבאיים, עצרים או במוות פתאומי בידי הבריאה. אז יש לי פה דברים חדשים שבאים. אנשי האור, בסדר? זה הטובים, בסדר? זה הרעים. אנשי האור פועלים לפי חוזה, יש להם חזון חדש. זה יכול גם להעיד על קשרים מעבר, גלקסיות, פדרציה גלקטית, עזרה מחוצנים טובים. הקלף הזה יש לו הרבה משמעויות, לא רק ילדים וחזון חדש. השמש מוציאה לאור, היא פותחת, היא מוציאה לאור, היא מנקה והיא חושפת את האמת המזעזעת. פה זה מדבר על אנשים שהם מאוד מקצוענים במה שהם עושים, לא לפחד כי הגורל של המדינה הוא גורל טוב. עכשיו, בואו נמשיך ונשאל לגבי החזית הצפונית. יש לי פה בשורה שלא יודעים מה היא, נכון? למה? כי יש לי החשכה, לא לפחד. הולכת להיות החשכה יכולה להיות, בואו נראה, יחידה. זה יכול להיות אפריל ומאי, 5 פחות 1 זה אפריל, יוני ויוני מופיע לי פעמיים וזה גם בין מרץ. אז בואו נדבר על הרבע השני של השנה. רבע זה כמו עוגה שמחולקת לרבעים, אז יש לי את מרץ עד יוני, צריכה להיות פה החשכה. יחידת זמן אחת יכולה לדבר גם על אפריל, מאי ויוני, חודשים מאוד חזקים, כאשר מאי הוא חודש מאוד עוצמתי. התאריכים לפעמים יכולים לזוז, אבל למה? כי התוכנית היא סודית מסועפת וגם לפעמים זמנים יכולים לזוז, אבל בגדול זה יקרה במהלך 2024, הנושא של החשכה, כי זה הגורל של המדינה וזה יקרה בישראל, זה יכול לקרות בעוד כל מיני מדינות בעולם, אבל בעיקר בישראל, ואנחנו נהיה הדוגמה למדינות הבאות. אני מדברת מהר, כישויות ממהרות, שהסרטון לא יהיה ארוך מדי. אז יש לי פה, אני מביאה קלפים מאיפה שבא לי, יש לי פה את זה, יש לי פה משהו טוב, מה הולך להיות? תוך כדי, יש לי פה חסידה שמביאה משהו חדש ומביאה אותו לציבור, סביר להניח שזה מדובר על טראמפ,
או על דמות שהעם נורא אוהב ומחבב ונותן לו את ההדר. זה יכול להיות גם ביבי. אנחנו לא קשור לליכוד ומערך ודברים כאלה בכלל, כי הוא מסמל כמנהיג, בסדר? ביבי זה לא ביבי המקורי, זה מישהו אחר, כי הוא מטעם כוחות האור. תזכרו, הטור הזה זה הטור של הטובים. הטור הזה, הטור של הלא טובים, לחשים, הולכים להיגמר, אבל זה נגמר בטוב, בסדר? כי האור כבר ניצח מזמן, האור גובר על החושך. אז יש לנו בשורה הולכת לבוא, יש לי החשכה יכולה להיות באפריל או במאי, יש לי פה תקשורת, התקשורת עם ההחשכה הולכת להתנתק, זה יכול להיות חשמל, זה יכול להיות אינטרנט ומדיה, תקשורת והחשכה. אבל משהו חדש מגיע, מישהו מביא טכנולוגיות חדשות, קשור גם לחוצנים, קשור גם לשמיים, דברים חדשים, חשמל שעושים מהאוויר, אינטרנט קווי, אינטרנט קוונטי, כל מיני דברים חדשים שהולכים לבוא לציבור, אל הבית, מהציבור, מהציבורי, תקשורת ציבורית לתוך הבית. אוויר, רגע. למה? כי זה הגורל של המדינה. עכשיו, בגדול, אם אתם שואלים אותי, אם הולכים להיות, אני רק אסיים את זה ואני אעשה עוד פריסה מהירה. אז יש לי אינטרנט בבית, יש לי קו הכוכבים, זה היה צריך לקרות כבר מזמן, זה קורה עוד הפעם. או אם מסתכלים על זה הפוך, הכל כבר קרה ואני מספרת את העבר, אבל דברים הסתיימו באהבה ובשלום. בסדר? כי שלום עולמי, שלום אזורי יתחיל להיות פה. המחצית הראשונה של 2024 יש פה מלחמה, זה לא מלחמה, זה מבצעים לניקוי. מגדירים את זה כמלחמה כדי שלא יבואו לפה מטוסים ויפגעו אנשים בטיסות. לכן מצמצמים את הכל. יש תעופה, אבל התעופה היא פשוט מצומצמת מאוד. בסדר? כי חסידה זה תעופה, ולא רוצים שאנשים יטוסו. אז יש לי חסידה בית, אז הם נשארים בארץ במקום לטוס. הרבה אנשים לא טסים עכשיו, כי זה הכל מתחבר להכל. אבל אנחנו נעשה עכשיו עוד פריסה, ונשאל שאלה לגבי... רק רגע. הנה. נשאל שאלה לגבי האם אזרחים בצפון ייפגעו, אם יהיו טילים ודברים כאלה, נעשה את זה באופן מהיר. ככה, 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 ככה נקים, נביא לפה, ככה, ככה. רגע, אם מתהפכים לכם קלפים, תחזירו חזרה. לא תמיד זה נותן סימן למשהו. בואו נראה. אז יש לנו עוד הפעם. בואו נסתכל ונראה מה יצא. אז יש לי פה משהו שנגמר מזמן, הקבל כבר מחוסל, אנחנו רק מנקים אותו, סוגרים את דלת החושך ופותחים את דלת האור, חושפים את האמת. מגלים את הסודות, מפיצים את הידע להמונים, את הטכנולוגיות שהוסתרו. בואו נראה, האם אזרחים ייפגעו? נכון, אנחנו מדברים על מוות ודברים כאלה, תתפלאו, לא. כי מוות מתחלף לי בבריאות. בסדר? בריאות, הכובעים הלבנים עושים את הכל באופן מאוד מאוד אחראי, מקצועי, ככל שניתן. יש לי בשורה, ממשלה, יש לי הרבה ממשלה, יש לי הרבה כוחות. יש פה גם קשור לצבא, צבא וכוחות, ערוכים נהדר. אני לא רואה פה טילים מהשמיים. האם יהיו פה טילים מהשמיים? ניקח אחד, ניקח מפה עוד אחד, וניקח מפה עוד אחד. האם יש טילים מהשמיים? אין לי טילים מהשמיים, יש לי דברים טובים מהשמיים. זה אמרתי קודם, זה יכול לסמן גם חוצנים, זה יכול לסמן חזון חדש, זה יכול לסמן הרבה דברים. אין לי פה חוצנים, יש לי ממשלה שמחותרת לכובעים הלבנים, לכוחות האור, אישה, יכול להיות שהיא ראש הצוות של הגלקטים או משהו כזה, כי יש פה אישה שקשורה לשמיים. ויש פה מסמכים, הסכמים, תוכניות. זה היה צריך לקרות כבר מזמן. זה חד משמעית מדבר על חוצנים. חוצנים מגינים, חוצנים שומרים. לא לפחד מהקלף הזה. זה יכול לדבר על לעשות דברים באופן שהוא עוטף את כל המדינה, כי הנחש לופת.
הוא עוטף את המדינה, אם זה היה קלף לא טוב, היו הרוגים ודברים כאלה, היה מוצמד לזה הקלף של העכברים, ואין את זה פה. כי יש לי זר פרחים. זר פרחים עם זה אומר שלא יהיו הרבה פגיעות בנפש. ולא לתפוס אותי במילים ולהגיד מה זה, אבל ההוא נפטר וההוא זה. אנשים מתים כל יום. זה לא קשור. אני מדברת על מסות של אנשים, כמו שקרה בעזה. מתו חיילים פה ושם, לא להיכנס לשטחי אש. זה הדבר הכי טיפשי שיש. יוצאים חרוזים. בואו נראה מה זה. זה הגורל של המדינה. אני לא רואה פה פגיעות בנפש. אין פה. יש פה דברים שיוצאים ונגמרים. מחצית ראשונה של השנה זה מחצית של ניקיון של המדינה. כל החזיתות כדי לעטוף את כל החזיתות, את כל החזיתות, לעטוף אותם על מנת שאנשי הקבל, אילומינטי, דיפ סטייט וכל מיני השפטות אנושיות אחרות לא יברחו מכאן. לכן גם עשו את הביומטרי, לא כדי לעקוב אחרינו, בדיוק הפוך. כי כל התשתיות שהרעים בנו עכשיו יוסבו כלפיהם. המצלמות בדרכים, ביומטרי, כל מיני דברים כאלה על מנת לרדוף אחריהם ולתפוס אותם. כי הכמויות הן מטורפות, זה כמעט 1,000,000 איש, 800,000 איש, שצריך לתפוס אותם שהם עשו פשעים נגד האנושות. אז יש לי פה גורל, גורל יוצא לאור, זה חוזה קרמטי של העם הזה, זה ניקוי תנכי. יכולים להיות הפרעות בתקשורת, לא לפחד. יש כאלה שלא יבינו גם מה קורה, גם אחרי ההחשכה. תהיה פה ביקורת על התקשורת, על מה שחושפים אותם. כי אנחנו לא אמורים להתנגח אחד בשני, כי לכל אחד תהיה את האמת שלו, כל מה שצריך זה רק לכבד דעות של אחרים. חסידה מביאה החשכה בשליטת נשיא חדש, טראמפ, הוא אמור להיות ב-2024, מחצית שנייה, יכריזו עליו, התהליכים איתו מתחילים מחודש מאי-יוני, כי אם אני אוריד 8 פחות 2 זה יוני, פה כתוב 6 זה יוני, ופה כתוב 7 פחות 1 זה יוני. אז יש לי את יוני חודש חדש, לפתיחה חדשה, מחצית ראשונה מדצמבר עד ינואר 2020, דצמבר, עד יוני 2024 זה מלחמה במרכאות, מנקים את המדינה. מיוני עד דצמבר 2024, מחצית השנייה של השנה, יש טיוטות של הסכמי שלום. 2025 מכריזים כבר בתחילת השנה, צריכים להיות במחצית הראשונה של 2025 הכרזה על הסכם שלום במזרח התיכון עם כל מדינות המזרח התיכון, ותוך 3 שנים עד 5 שנים אמורים להיות שלום עולמי בכל המדינות בעולם. מקסים, או שזה לא מהיר מספיק, שואלות הישויות. עכשיו לגבי אם יהיו הרוגים וכאלה, אני לא רואה הרוגים בכמויות. אז לא להיכנס ללחץ ולא יודעת מה, ההוא וההיא והאם יקרה. בואו נשאל שאלה, האם 7 לאוקטובר הולך לקרות בצפון עוד הפעם? מה שקרה בעזה, בעוטף עזה, ב7 לאוקטובר, האם צפוי שיקרה בגזרה הצפונית בישראל? ניקח קלף מפה, בתים, הבית של האזרחים. בוא נראה. יש לי פה בית, יש לי דברים שנגמרים בתוך הבית, הבית יוצא לאור. נכון, הרי מה היה? תראו איזה דבר. הרי זה מדבר על עוטף עזה 7 לאוקטובר, מה היה? היה רצח בבתים, נכון? ושמרו על זה, זה היה תוכנית סודית. שמרו על זה כאילו בסוד, אבל מי עשה את הכל? אם לא צרות הלכת לחפש. עכשיו, האם זה יוצא לאור עוד הפעם? כי זה יוצא לאור, יש לי חוזר. בואו נראה אם 7 לאוקטובר באמת יקרה עוד הפעם בגזרה הצפונית. יש לי גורל, אבל בואו נראה איך הגורל מתהפך. בסדר? אני יודעת שאנשים בלחץ מהדברים האלה, אל תכנסו ללחץ. מה זה אומר לי? זה אומר לי שזה בעצם התקשורת הולכת להגיע לאזרחים. ההחשכה וכל הדברים הטובים. החוזים של הממשלות, חוזים של הולכים להסתיים. כל מיני דברים שצמצמו את בני האדם הולכים להסתיים, את האזרחים יותר נכון. האם המקרה שהיה ב7 לאוקטובר, שהיה רצח בבתים, בעוטף של עזה, וזה הכל היה תוכנית צבאית מקומית, כי הבוגד הוא מקומי משלנו, כמובן בתוך הצבא, כי זה חיל המעופפים, שם נמצאים כל
האנשים הכי זה מסוכנים שיכולים להיות. הבוגד הוא לא בעזה והוא לא בחיזבאללה, הבוגד נמצא בתוך ארגוני הצבא. מה זה 7 לאוקטובר? זה לא מחדל, זה בגידה נטו. אז האם המקרה הזה הולך לחזור? אז יש לי שמש שמוציאה לאור, יש לי חוזים שנגמרים, זאת אומרת שזה לא הולך לחזור, ויש לי גורל חשיפת האמת. זאת אומרת, הדבר הזה בטל ומבוטל. האם 7 לאוקטובר הולך לחזור מה שקרה שם, מקרה בצפון? לא יקרה. כי זה בטל ומבוטל, האור חוסם את הכל. כל התוכניות של הממשלה לעשות נזק לאזרחים, ממשלה, חוזים ונזק, לא יקרה, כי ההר חוסם הכל. מה לשאול עוד? לא רוצה שהסרטון יהיה ארוך מדי. בואו נראה. מה צפוי? למה סתם לשאול בקום? מה צפוי עוד משהו בצפון? האם יהיו טילים על אנשים, טילים על אזרחים? האם בתים בצפון הולכים להיפגע מטילים? בואו נראה. נביא קלף מפה. הקלף הכי לא טוב, תשימו לב. הקלף הכי לא טוב. נכון, אני לא בוחרת קלפים, אני מערבבת פותחת. הקלף הכי לא טוב בכל הערכה זה הקלף הזה, קלף 23, זה קלף העכברים שחותרים מתחת לאדמה. זה החמודים, הצרות הלכת לחפש. מה חוסם אותם? כוחות האור, זה לא יקרה. שאלתי, האם יפלו טילים על אנשים, טילים על בתים ודבר... זה לא יקרה, אבל כן תהיה, מה הולכת להיות? הסודות הולכים לצאת, בסדר? חמודים. הולכת להיות דברים טובים, אהבה אבל בחוכמה. יש לי תקשורת שמגיעה אל האזרחים. אנשים מתחילים להבין דברים אחרת, זה מדבר על אכפתיות גם. הכלא משתחרר, הנה הכובעים הלבנים. כובעים הלבנים שומרים, כובעים לבנים לבבות, כובעים לבנים עושים את כל הכביכול בלגן של הקבל, הם עצרו את הבלגן של הקבל. מי שעצר את זה זה הכובעים הלבנים, הם עושים את זה בחוכמה ובעורמה, כי בתחבולות אתה בונה לך את כל התוכניות. ובוא ניקח מפה, יאללה, משהו מגיע. חסידה מביאה לי משהו טוב מהשמיים. הנה, מערבבים, פותחים, מערבבים, פותחים, והנה, יאללה, בכיף, פותחים. עוד אחד, ככה, מערבבים, פותחים. אנשים חושבים, את בוחרת קלפים. לא, לא בוחרת, מערבבת בכיף. יאללה. אולי במקום זה ניקח קלף חיזוק. הנה, נו, נשים בצד. אז יש לי כובעים לבנים, מביאים לי בריאות, משקיטים את הציבור, לא עושים נזק. כוחות החושך יעשו נזק. מי שמפחיד זה כוחות החושך מפחיד. כוחות החושך, הקבל, הדיפ סטייט, אילומינטי, אנשי שטן, ארגון החולי העולמי וכו', הם יפחידו את הציבור. כוחות האור לעולם לא יפחידו, הם באים באהבה, בדאגה ומביאים בריאות. אז יש לי דברים חדשים. מה הולך לבוא? בריאות לאזרחים. איך? על ידי רגיעה, יציאה מתוך הכלוב, יציאה מהמחשבות, המחשבות שהיו כלוב לבני אדם. נשים שפותחות את הלב, פותחות את הראש, חותכות את החשיבה הלא טובה, בסדר? פחות חיסון, פחות בלגנים, יותר בריאות טבעית, פחות לקחת תרופות, יותר בריאות טבעית. זה קו גורל, זה דברים שהיינו צריכים לגמור אותם מתקופת אנו באנו ארצה, בתקופת התנ"ך, ואנחנו יוצאים מהדבר הזה. לא כולם יקבלו את הדברים האלה. אנשים ינהיגו ויתנו כל מיני תובנות חדשות לאזרחים, זה בכל העולם, זה לא רק בישראל. אבל יש אנשים שיקבלו את זה בביקורת, את העידן החדש ואת התובנות החדשות, או מה הולך לקרות. אבל מה שחוסם אותו זה השמחה הזמנית. זאת אומרת, צריך לדעת למתן ולהבין שלכל אדם יש את האמת שלו ואת החשיבה הפרטית שלו, והגעתם לפה לא בשביל להביא ילדים, אלא כדי להשלים תיקונים שלא הספקתם בגלגול הקודם או הקודמים, ולכבד את הסביבה. זה כל המטרה של כל האנושות כולה בכל הציוויליזציות, כל האוכלוסיות בעולם, וכל צורות החיים בעולם. אז יש לנו את זה, טילים, לא הולכת להיות החשכה, יהיו כל מיני תופעות טבע למיניהם, בסדר? יהיו תופעות טבע
שהם יופיעו בשמיים, כמו שאתמול היו ברקים ורעמים ומשהו. קונצרט שלם בתוך השמיים. זה נועד כדי שהם יוכלו מהשמיים לנקות על ידי נשק חוצני, שעושה קצת רעש. עכשיו, ברגע שאתה מפעיל את ההרפ ושולט על התחנות של המזג האוויר, כמובן בידיים הטובות ולא רעות, ואז אתה עושה רעשים של רעמים, תוך כדי שאתה עושה רעש, תוך כדי עם הכלים החוצניים שעושים קצת רעש. אז זה הכל נבלע בתוך השערות של המזג האוויר. אין דבר כזה התחממות עולמית, לא היה מעולם דבר כזה. זה כדי להביא קדימה בזמן את הרעב העולמי שאנשי השטן רצו לעשות, והם הכניסו מתחת לאדמה עמוק בפנים הרבה מאוד מזון, אגרו אותו למשך, זה יכול להספיק ל-150 או 200 שנה קדימה. אז אנחנו מסודרים, כי עכשיו יוציאו את הכל החוצה וזה יהיה מספיק לכולם, לעולם לא יהיה מחסור. לא, היא אומרת לי, לעולם לא יהיה רעב, אבל יהיו פה ושם מחסורים כדי שאנחנו נשלים אותם מעצמנו. וזהו, אז שמחתי לתת לכם את הסרטון הזה. חיוך על הפנים, תמיד להאמין באלוהים, כי הולך להיות מדהים. גלי לוסי.